בבדיקה גרפולוגית משתמשים אנשי מקצוע שונים על מנת לבחון טקסטים. יותר ויותר גרפולוגים מומחים מוזמנים לבתי המשפט על מנת לתת חוות דעת העוסקת בבדיקת אמיתות כתב יד וחתימות. שלום לגרפולוגית המשפטית, נאוה דגן. שלום וברכה. גרפולוגיה אישיותית מנסה לנתח תכונות אופי על ידי כל מיני סימנים, שנמצאים כמובן בטקסט הכתוב. מה אתם מנסים למצוא בסימנים? האפיוני אופי קשורים גם לגרפולוגיה משפטית. מכיוון שלפעמים... חשבתי שאופי זה אופי, ועל ידי בדיקה של אופי מתוך גרפולוגיה ניתן להתאים אדם למשרות מסוימות, אבל כאן אנחנו מנסים לגלות את הקטע הנכלולי, את הזיוף. נכון. מכיוון שלמעשה גרפולוגיה משפטית נועדה לעזור לבית המשפט להכריע בסוגיה של כן מזויף או לא מזויף. כאשר יש חתימה, למשל, זה יכול להיות על חוזה, כמו שעורך דין אמסלם דיבר קודם, זה יכול להיות על צ'קים, על צוואות הכי גרוע, על נדל"נים וכדומה. בא בן אדם, מקבל מכתב מהוצאה לפועל או ממקום כלשהו, ואומר, רגע, החתימה הזאת לא החתימה שלי, מה אתם רוצים? ואז אנחנו אמורים לבדוק את החתימה שלו, להשוות אותה לחתימות שונות שלו על חוזים, מסמכים שונים שלו עצמו, בערך מאותה תקופה. פחות או יותר צריכה להיות אותה תקופה, מכיוון שאם אנחנו מסתכלים על שנים אחורה, זו כבר לא אותה חתימה, מכיוון שבן אדם עובר דברים, ואותם דברים רואים את השינוי בכתב ידם. ברגע שיש לי את החתימה שלו, שבמחלוקת, וחתימות לגבי מסמכים, הבן אדם אמור גם לחתום בפניי, ולכתוב טקסט בפניי. ולפי כך, אני אמורה להגיע למסקנה אם יש זיוף או אין זיוף. אז אני חוזרת לשאלתי הראשונה בקשר לגרפולוגיה האישיותית. יש לי תחושה שגרפולוג שמתעסק בנבירת האישיות מתוך הכתב, מתעסק ככה סביב הפסיכולוגיה של אותו אדם שכתב. ואילו אתם מתעסקים יותר בנתונים יבשים, בעובדות, במדידות. לא, לא מדויק. מכיוון שהבסיס הוא באמת הגרפולוגיה של הבן אדם, זה הבסיס. כי החתימה מדברת אליי, החתימה אומרת לי מי הבן אדם, או הטקסט אומר לי מי הבן אדם. ולכן אם אני צריכה לבדוק חתימה, אני רואה אישיות מסוימת בחתימה מסוימת, אני רואה אם היא מתאימה לחתימה שבמחלוקת. כך שיש בזה, למעשה זה אותו בסיס. תני לי לחתום ותנסי להסביר לי בצורה קצת יותר מוחשית למה הכוונה. כי אני מבינה שיש פה סוג של עבודת בילוש, וזה מאוד מסקרן אותי איך זה נעשה בשטח. לקחתי את הדף, והנה לנו גם העט. אבל יגידו שזה לא חוכמה, כי כולנו מכירים אותך. אבל אולי בכל זאת תגלי דברים שטרם נודעו. אני אמורה לחתום? תכתבי את השם שלך רגיל. אז זהו, כי אני לא כותבת את שמי כפי שאני חותמת כמובן. הנה, כתבתי. יפה מאוד. קודם כל אנחנו רואים שיש לך אינטואיציה מאוד יפה. תודה. ואת רגישה לריח ולרעש. ואת נותנת יותר ממה שאת מקבלת בחזרה. מה את אומרת? כן. רואים שמאוד חשוב לך גם, את מאוד קודם כל נעבור הלאה. את מאוד חמימה. כל זה את רואה מהחתימה? בוודאי. ודי חשוב לך מה אומרים עלייך, תרדי מזה, אנחנו יודעים מי את, אנחנו אוהבים אותך גם ככה, בלי כתב יד. אנחנו רואים את היצירתיות שלך, מכיוון שהבאות סמך, אם רואים אותה, יש בה למטה משהו שבכל זאת החיבור שלו שונה. אוקיי. ומאוד אסתטי. תודה. אנחנו רואים שיש לך קצת חששות, ובסדר, אם את מצוברחת, נעזוב אותך בשקט, ניתן לך להירגע, לא נתעמת איתך. אני מזייפת עכשיו את החתימה של עצמי, ומאוד מסקרן אותי מה תוכלי להגיד על זה. אוקיי? בואי נדבר על מה אומרת לה חתימה כזו, ועל אפיון של חתימות. קודם כל, החתימה הזאת אומרת גם על מישהו יצירתי. את לא יכולה לברוח מיצירתיות. אין דבר כזה. כי אם תסתכלי על הסמך שעשית כאן והסמך למעלה, כן. יש בה אותו דבר. כי את יודעת, אם תהפכי שנייה בבקשה את הדף, כן. אז יש לך גם משהו כמו מפתח סול, שמראה שאת גם מוזיקלית. אוי. לא שמת לב, נכון? מעניין, מעניין. יפה. למה? מכיוון שלמעשה, כתב יד שאנחנו כותבים, היד היא כלי עזר של המוח. יש דברים שאי אפשר לזייף, גם כשחושבים שאפשר לזייף. בואי, זה היה מרתק, אבל אני רוצה להבין, גרפולוגים מוזמנים על בסיס קבוע לבתי משפט, אז מה בעצם משקל חוות הדעת שלהם בשביל השופטים?
חוות דעת מאוד חשובה בבית המשפט כיום, והוא מוכרת גם כיום. מכיוון שלמעשה כשאני צריכה לעמוד בבית המשפט ולתת את חוות דעתי, אני צריכה לעמוד מאחוריה. כלומר, אני צריכה להוכיח לבית המשפט איזה אפיונים ראיתי שגרמו לי להגיע למסקנה שהחתימה היא אכן מזויפת. בעבר הייתה קיימת הססנות, הרגשתי היה חשש מלהשתמש בגרפולוגיה ככלי, זה השתנה? היום זה השתנה כמו כל המיסטיקה שהשתנתה, להבדיל, אבל אותו דבר, היום את רואה שרצים לכל מיני מקומות, אז היום אפשר להגיד שזה מוכר, כי עובדה ששופטים נותנים לנו תיקים מבית המשפט. את מכירה ככה מקרוב פענוח גרפולוגי שהיתה הכרעה משפחתית? כן, לא רק אחד. בסדר, אני אעזר גם בך, אם אפשר. אוקיי. ובכן, היו זיופים בקלפי, במקום מסוים. כאשר נגמרים הפתקים הלבנים, מותר לכתוב את האותיות. ומה שאני אבקש ממך עכשיו, זה לכתוב את האות מ' בדפוס 3 פעמים, כל פעם בצורה שונה. בדפוס? כן. כי את אמורה, אני שרטטת, אז אני מציירת את האותיות כמו בכתב סרטוטי. הנה, חייבים לסיים, אז ביקשו ממני לסרטט אחר כך. אוקיי, בסדר. אז נגיד שעשינו 2, אם נוכל לקבל את זה אליי, בבקשה. בוודאי, בוודאי. טוב, אם זאת האות מ' בדפוס, כן. 3 פעמים האות מ' בצורה שונה, קבוצה אחת החליטה שמה פתאום לא היה זיוף. זה נכתב בידי 3 אנשים שונים, ואני אמרתי, לא, אין דבר כזה. אותו בן אדם כתב את 3 המ"מים, ואז השופט שואל אותי, איך? ואז, שנייה, מה שהסברתי, במקום הזה הייתה נקודה. בכל המ"מים. כלומר, אנשים חושבים לזייף, זה רק אותיות, זה רק חתימה. לא, המוח שלנו יותר יש ניואנסים קטנים. אני אראה את זה ברשותך למצלמה. מה שאת ראית במם שאני ציירתי, זה שבכל הממים שצוירו באותו קלפי, הייתה מין נקודה כזאת, וזה מראה שזה צויר בידי אותו אדם. ריתקת. תודה רבה לך, נאוה דגן. תודה לך גם.